שלום ילדים, לפניכם סיפורה של שלגייה. קחו את הספר לידיכם, ובסוף כל דף יישמע הצליל. וכך תדעו שצריך להפוך דף. תודה, וחוויה נעימה לכם. שלגייה. היו פעם בארץ רחוקה מלך ומלכה. כשהמלכה עמדה ללדת אמרה, הלוואי ותהיה לי בת יפהפייה, ששערה שחור כעורב, תהיה אדום כדם, ואורה לבן וצח כמו שלג. ואומנם נולדה להם בת יפהפייה, כזאת בדיוק. לכן קראו לה שלגייה. אבל יום אחד מתה המלכה, והמלך התחתן עם אישה אחרת. המלכה החדשה, אמה החורגת של שלגייה, קנאה ביופייה הרב של הנסיכה. יום יום שאלה את ראי הקסמים שלה. ראי קסמים, אמור לי, ספר. מי מכולן היפה ביותר? והראי היה עונה, רק את, גבירתי המלכה, הכי יפה בממלכה. אבל יום אחד, כאשר בגרה שלגייה והייתה לנערה, אמר הראי למלכה, את יפה מלכתי ויפה סמלתך, אבל שלגייה יותר יפה ממך. כאשר שמעה זאת המלכה, התפוצצה מרוב כעס. היא קראה לצייד ואמרה לו, קח את שלגייה ליער והרוג אותה. אבל הצייד טוב הלב ריחם על שלגייה, וכשהגיעו ליער אמר לה, ברכי, הרחק מכאן, ואל תחזרי לארמון. הלכה שלגייה המסכנה לבדה ביער, ולפתע ראתה בית קטן וחמוד. היה זה ביתם של 7 הגמדים. נכנסה שלגייה אל הבית ומצאה בו 7 מיטות קטנות, ו7 צלחות קטנות על השולחן, ו7 כוסות קטנות, ו7 כיסאות קטנים. שלגייה הייתה רעבה וצמאה. היא אכלה מן האוכל שנותר בצלחות, שתתה מעט, ואחר כך סדרה ונקטה את הבית. לבסוף הייתה עייפה, שכבה על אחת המיטות הקטנות, ונרדמה. בערב חזרו 7 הגמדים הביתה. הם ניגשו אליה בשקט בשקט, והעירו עליה בפנסיהם הקטנים. איזו נערה יפה, אמרו, וכמה יפה סדרה את הבית. כשהתעוררה שלגייה, ביקשו ממנה הגמדים להישאר איתם ולגור בביתם. שלגייה שמחה מאוד, ונשארה בביתם של הגמדים. כל בוקר יצאו 7 הגמדים לעבודה, ושלגייה טיפלה בבית ובגינה, והכינה להם ארוחות נפלאות. המלכה הרעה הייתה בטוחה ששלגייה מתה ביער, ולא דאגה. אבל בוקר אחד חזרה ושאלה את ראי הקסמים. ראי קסמים, אמור לי, ספר. מי מכולן היפה ביותר? והנה כמה התרכזה כשהראי ענה לה, את יפה מלכתי, יפה ועוד איך, אך שלגייה שביער יפה ממך.
היא בחרה תפוח גדול ויפה ושמה בו רעל. אחר כך התחפשה למוכרת תפוחים ויצאה ליער. עד מהרה הגיעה אל בית הגמדים ודפקה בדלת. תפוחים טובים, תפוחים טעימים. שמעה שלגייה והציצה החוצה מבעד לחלון. המלכה המחופשת הושיטה לשלגייה את התפוח היפה ביותר ואמרה לה, זה בשבילך במתנה. איכלי ילדתי, איכלי, זה בריא. שלגייה נגסה בתפוח העסיסי ומיד נפלה ארצה ללא רוח חיים. והמלכה הרעה שבה לארמון מרוצה מאוד. כשחזרו הגמדים הביתה וראו את שלגייה המאולפת, היו בטוחים שהיא מתה. הם בכו ובכו כל הלילה. למחרת בבוקר השכיבו את שלגייה בתוך תיבת זכוכית והניחו את הארון על ראש הגבעה, כדי שיוכלו לבוא לשם כל יום ולהסתכל בפניה היפים. יום אחד עבר שם נסיך צעיר ויפה, רכוב על סוס לבן. הוא ראה את תיבת הזכוכית שעל הגבעה, התקרב והציץ פנימה. איזו נערה יפהפייה, אמר בליבו. בערב, כשהגמדים חזרו הביתה, ביקש מהם הנסיך, הרשו לי לקחת לארמוני את היפהפייה שבתיבת הזכוכית. הגמדים לא רצו להיפרד משלגייה, אך לבסוף החליטו שמוטב לה להיות בארמונו של הנסיך. הרי שם ישמרו עליה מכל משמר, יומם ולילה. ביקש הנסיך להרים את תיבת הזכוכית, ולפתע נתקל באבן, והתיבה נשמטה מידיו. מעוצמת המכה נפל פלח התפוח מפיה של שלגייה, והיא פקחה את עיניה. באותו רגע הבחינה בנסיך, ומיד התאהבה בו, והוא בא. איזו שמחה הייתה בבית הגמדים. הם רקדו סביב שלגייה כל הלילה, ובבוקר נפרדו ממנה לשלום בחיבוקים ונשיקות. הנסיך העלה את שלגייה על סוסו הלבן, ויחד יצאו לרכוב אל הארמון. באותו בוקר, כמו בכל בוקר, שאלה המלכה את ראי הקסמים. ראי קסמים, אמור לי ספר, מי מכולן היפה ביותר? במשך זמן רב ענה לה הראי, רק את מלכתי. אך באותו בוקר שוב אמר, את יפה מלכתי, ויפה שערך, אבל שלגייה שעל הסוס יפה ממך. מרוב כעס והפתעה נפלה המלכה הרעה ארצה ומתה. שלגייה והנסיך ערכו בארמון נשף חתונה מפואר, ושבעת הגמדים היו האורחים הכי חשובים בנשף. מאז חיו כולם באושר ובאושר, עד עצם היום הזה.
Snow White. Once upon a time, in a faraway land, lived a king and queen who had a beautiful daughter. Her skin was as white as snow, her lips were red like blood, and her hair was as black as a crow. They called her Snow White. When Snow White was very young, the good queen died, and the king married again. The new queen could not bear the thought that the princess was prettier than she was. Every day she would look into her magic mirror and say, "Mirror, mirror on the wall, who is the fairest one of all?" The mirror would reply, "You, O queen, are the fairest in the land." But one day, as Snow White was now a beautiful young woman, the mirror said to the queen, "You, O queen, are fair, 'tis true, but Snow White is now fairer than you." The queen was furious. She called upon the huntsmen and said, "Take Snow White to the forest and kill her." But the good huntsman felt sorry for Snow White. When they reached the forest, he said, "Run far away from here and never return to the castle." Poor Snow White stumbled along until she came upon a tiny house. It was the home of the 7 dwarfs. Inside, she found 7 little beds, 7 little plates on the table, 7 little cups, and 7 little chairs. Snow White was very hungry and thirsty, so she ate some food and drank a little. Then she cleaned up a bit and then lay on one of the little beds and fell fast asleep. In the evening, the 7 dwarfs came home. Very quietly, they went up to her with their little lights. "What a beautiful girl," they said, "and how nice she cleaned the house." When Snow White woke up, the dwarfs asked her to stay and live with them. Snow White was very happy to stay and live with the 7 dwarfs. Every morning, the dwarfs went out to work, and Snow White would take care of the house and garden and cook them wonderful meals. The wicked queen was sure that Snow White was dead and had no more worries until one morning she asked her magic mirror, "Mirror, mirror on the wall, who's the fairest one of all?" And the mirror replied, "You, O queen, are fair, 'tis true, but Snow White living with the 7 dwarfs is fairer than you." The wicked queen chose a big, beautiful apple and put poison in it. She disguised herself as an old peddler and set off to the woods. When she arrived, she knocked on the door and sang out, "Good apples, delicious apples." Snow White heard her and peeked through the window. The disguised queen
gave Snow White her most beautiful apple and said, "This is a present for you. Eat it, child. It's healthy." Snow White took a big bite and fell onto the floor as if she were dead. The wicked queen happily returned to the castle. When the 7 dwarfs returned home and found Snow White, they were sure she was dead. They cried and cried all night. The next morning, they laid her in a glass coffin and put it on the top of a hill so that they could come every day to see her beautiful face. One day, a young, handsome prince came riding by on a white horse. He saw the glass coffin on top of the hill and went to take a look. "What a beautiful girl," he said to himself. In the evening, when the dwarves returned, the prince asked them, "Please let me take this beautiful young woman in the glass coffin to my palace." The dwarfs couldn't bear the thought of letting Snow White go, but at the end they decided she would be better off at the prince's palace. There she would be guarded day and night. As the prince picked up the glass coffin, he stumbled on a stone and the coffin slipped from his hands. The piece of apple fell out of Snow White's mouth and her eyes opened. She then noticed the prince, and all at once they both fell in love. What joy and happiness there was in the dwarfs' home. They danced around Snow White all night, and in the morning they bade her farewell with hugs and kisses. The prince sat Snow White on his white horse, and they rode off to his kingdom. That same morning, just like every morning, the queen asked her magic mirror, "Mirror, mirror on the wall, who is the fairest one of all?" For a long time the mirror replied, "Oh, you, my queen, are the fairest one of all." But that morning it replied, "You, O queen, are fair, 'tis true, but Snow White on the horse is fairer than you." So surprised and angry was the wicked queen that she dropped down dead. Snow White and the prince held a magnificent wedding in the palace, and the 7 dwarfs were the guests of honor. Since then, they all lived together, happily ever after.